הבאים לסרטון מטורף בטלפון הראשי שלי. ואנחנו הולכים לשחק במשחק הכדורגל. כן, זה הטלפון החדש והייתי level 119 בטלפון הישן, מה שנשבר לי. סבבה. אז תקנו לי את המשחק חדש עוד מעט. עכשיו זה יפור לי ויזעם אוקיי, נפר ברופסם סברי קלוצ'ו והנה פר ברופסם גול. Let's go. אוקיי, let's go. לפחות ראיתם איך עשיתי. לא. איירון מן נגד ישראל. הולי מולי, אומייגאד. איירון מן הם אוהבים את ישראל, נראה לי, לא? אוקיי, סבבה, זה רק כדורגל. מוסר לפרברוב. ופרברוב גול. אוקיי. הקרן היא מוסרת לפרברוב. אוקיי. שנייה. אצל הקרן ומוסר ליאן פרברוב. הנה על הבוק. אוי. הכדור זה מוסר ליד יאן פרברוב, ואז זה מוסר ליאן פרברוב. ובום יאן פרברוב. גול מטורף של היום. לישראל האלופה בגמר. מסי משגר את הפצצת וכורש את החיבור. מלחמה על המגרש וגם על הכדור. פרדונו בעינו הנה לבוק. יש בגימה. אוקיי, הכדור אצל יאן פרברוב ובום יאן פרברוב שם הנה לבוק, נו, באמא שלהם. הכדור הוא מוסר ללואיזו ומוסר לפרברוב ואז מוסר לצ'יקו ואז זה מוסר לסתיו טוריאל. וסתיו טוריאל 1-0. אומייגאד. אוקיי, זה היה די קל. מלחמה על המגרש וגם על הכדור בישראל. למה היה פה עכשיו הליקופטר? אוקיי. הנה לבוק. נו. בקיצור אני אשים לשם. איך? הנה.
איזה יפה. למה אתה לא רץ? שתיים אפס, יואו, כולם אוהבים. נכון. איזה גול של סתיו טוריאל. אוקיי, זה הפועל פתח תקווה נגד הפועל תל אביב. מה? אוקיי. הכדור אצל הפועל תל אביב, זה מוסר ליאן פרגרוב. יואו, כתוב פה. ופום, איזה גול יפה. מה? יש פאול. שיט. ידעו. הכדור מסור לפרגרוב, ואז מוסרים את הכדור. אוקיי, שנייה. אוקיי, ועכשיו איזה מסירה. ועכשיו פרגרוב הוא לוקח את זה, ואיזה גול, לא משנה. איזה פספוס. אוקיי, איזה פספוס. אוקיי, ואז שיקו לקח, ואז שיקו שם גול, ואז פרגרוב שם גול. איזה גול. גול מטורף שראיתם במשחק הזה. טוב, סתם. אני לא אשגע את המוח, אבל בסדר, אני אעלה לדבר. לא, איך הם יודעים אבל? וואו. מה? פאול, לא? אוקיי. הנה על הבוק, למה אתה מוסיר אבל לשם? יש. Let's go. אוקיי, זוז. יש. חוגגים. והפועל תל אביב לקחה את האליפות. זה אשדוד, זה הפועל אשדוד ומכבי אשדוד נגד הפועל תל אביב. אוקיי.
נראה לי שזה קבוצה כזאת שקוראים לה אשדוד נגד הפועל תל אביב. הנה זה של אשדוד. הפועל. יואו, איזה שוער של אשדוד הוא גרוע באמת. אוקיי. לא בא לי לראות. let's go. ועכשיו אנחנו עולים ל-2. ועכשיו בא לי להיות בסכנין. נראה לכם שאני אוהד סכנין, לנסוע ברד לג'נד קלוב. נראה לכם אני אשאר בהפועל תל אביב. אני בוחר צ'יקו, מספר של צ'יקו מיקו קורסון. אוקיי, אני חותם בעוד. בכלל לא חברים, והקבוצות הכי שנויות בין שניהם, הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב. מכבי תל אביב די טובה, אני לא יכול להגיד. הנה על הבוק, נו. ים טומטם נותן. לא. אוקיי, איזה טריק. אם אני הייתי יכול לעשות להם טריק בתוך הרגליים, זה היה מה זה טוב. אבל אני לא יכול. סנסי, טליה פיקו, מרקה ליסטר. איזה מכבי תל אביב הם גרועים. מה זה 2-1 למכבי תל אביב? לא הבנתי. אני מצליח להפועל כמובן. בום, איזה מסירה. עכשיו יש 3-2 להפועל תל אביב. הנה על הבוק, נו שוער, מה אתה עושה? נו, 2-0. סבבה. איזה גול. אני לא ראיתי גול כזה יפה. היה שם קצת מקום. ואז בואו נתנתי. זה הולך להיות 3-2? או שהולך להיות 2-2? לא, זה הולך להיות 2-2. זה מכבי חיפה נגד הפועל תל אביב. או הפועל חיפה נגד מכבי תל אביב. לא. מכבי חיפה בגלל שהם ירוקים. חברים, אני לא אומר שאני לא אוהב את כל הקבוצות, שאני שונא את כל הקבוצות, אני אוהב את כולם, אבל אני אוהב את כולם, לא בא לי להיות נגד אף אחד בארץ. וואי, אם הייתם אוהדים הפועל בכדורסל, הייתם רואים את המשחק הפועל תל אביב נגד ריאל מדריד, וואו. והיה גם משחק הפועל תל אביב נגד ברסה. אם היה את זה בכדורגל, ברסה הייתה מכסחת אותנו בגלל שיש שם אלמין ימל, לבנדובסקי פרש. מי יש שם עוד? אולמו, דווי, ויש שם את מסי. אם מסי הוא היה, אז זה היה מטורף של טירופים, אבל בינתיים אין את מסי. 2-0 למה לא עושים כל פעם 2-0? יש. זה גול מטורף. let's go. Get you on dance. חברים, מכבי חיפה ניצחה אותנו. אוי לא. חברים, אז היה סרטון היום. תרשמו לערוץ ותשימו לייק וסאב ויאללה ביי.